הוא חקיין, זמר ומדבב, כוכב ילדים ומנחה טלוויזיה. גבירותיי ורבותיי, אין מספיק זמן להגיד ולהציג את האיש הזה, אביעד בן טוב! איזה תרגיל יפה. באמת צריך לקנא בי, כי אני על במה אחת עם הגדול מכולם. טוביה צפיר שלנו, האהוב ליבי. אתה יודע, כל פעם שאנחנו מתראים, אני שואל אותך מה שלומך, ואתה ישר מזכיר לי איזה אירוע פחות נעים מהעבר, ואני שואל אותך, איך כל כך הרבה שנים על הבמה, ואנשים כמו אביעד אומרים, הוא בעל האנרגיות בהצגה, אני מסתכל ומשתאה. חבר'ה, עוד חודשיים בדיוק. אוקיי. 80, אני אהיה בן 80. אתה לא נראה. רבותיי, טוביה צפיר. אנחנו נשמח שאם אתה חוגג לבוא לחגיגות שלך. זה גם יום נהדר, כי זה ה-31 לדצמבר, סילבסטר נייט. שמחה בתוך שמחה. אז אתם באמת עכשיו משתפים פעולה על הבמה בגבעת חלפון, ואתה היית שם כשאסי דיין ביים אותך. אני הייתי שם, וליד פולי. וזה היתרון הגדול, כי בתקופת החזרות, הוא היה נותן לנו טיפים שאסי דיין נתן לשחקנים... תן דוגמה. על הסט. לתת את הדוגמה? טוביה, אני משאיר את זה לך. הוא למשל אמר לי, תשמע, זה מפקד שהוא רוצה רק את הפלייבוי ואת הסקס. נכון. אבל אתה יודע מה? תשכח מה שאמרתי לך. תחשוב כל הזמן שיש לך פה חתיכת חרה, כאן. איזו עצה, איך משחקים ככה? פרצוף חמוד. זאת אומרת, ככה נולד הבולה בולה, איפה את? לא, אבל תשימו לב שכל ההצגה, אני אומר... כאילו משהו מסריח לך. נכון. משהו מסריח. אני אומר לניצה, לפני שניצה עושה את הקטע, אני אומר, לעסק. כל הזמן, כאן. מי היה מאמין שהוראת הבימוי, תחשוב ש... זה גאוני, באמת, האיש היה גאון, פשוט גאון, זה הוראת בימוי גאונית, אבל אני חייב להגיד שאנחנו פה, על הבמה, תרגמנו את הסרט בצורה מדהימה. הוא משחק את התפקיד של פולי. וואו, זה כבוד. סרג'ו קונסטנזה. לסרג'ו פניטה. לא טעית, בוודאי. אני רוצה להראות קטע קטן שבו אתם משלבים פעולה, או בעצם נתחיל רגע מהמקור, הנה מהסרט. אביעד, אם אני אבקש ממך לתת לנו איזה, מה שנקרא בשפת הזמרים, הקפלה קטנה של האירוע הזה? הקפלה קטנה, אני יכול להגיד אותו, אתה יודע, אנחנו מילה במילה. מילה במילה. הטקסט נלקח מילה במילה. על פאטה מורגנה, אתה שמעת? זה כאילו שאתה רואה מה שאתה חושב שאתה רואה, אבל אתה לא רואה מה שאתה באמת חושב שראית. הבנת? כל הדבר הזה בעצם קורה על הבמה. אני מניח שהקהל, כמו שהוא מגיע לערב של שירה, שהוא מכיר את כל השירים, גם פה הוא מכיר את כל ההצגה בעל פה. הקהל שורק את הטקסט יחד איתנו לפנינו, הוא מזכיר לנו את הטקסט. וזה סוג של... הקטע המצחיק שטוביה, אני לא יודע אם אתם עושים את זה בצלגה, אני אשמח להגיע, הקטע שאתה אוהב להסתכל על בחורות, ואז שתופסים אותך מסתכל, אתה קורא ואתה אומר, כל היחידה הזאת, מניאק. ואז זורק את זה, ואחרי זה מחבר את זה עוד הפעם. אז הטוויסט בהצגה, הדבר הבאמת המדהים בהצגה, שזה על זה אחראי קפטן, משה קפטן, שעשה את זה עוד בהבימה, אבל זה עבר גם אלינו. רועי מלכה שביים אותנו כאן, בנגלה הזאת. אז אני בעצם בהצגה אותו שמגר, אבל אחרי 50 שנה. מסתבר שהוא ברח ממוסד סגור. שוגעים בולה בולה. כן, בולה בולה. לגמרי בולה בולה. הוא ברח, והוא מתייצב, וניצה בא בעניינים אחרים, ואני וניצה בכלל משחקים את התפקידים שלנו, אבל היום ב-50 שנה. וואו. ושם יוצאים ממני כל מיני דברים לא ברורים. למשל, אני אומר לה, את מזכירה לי משהו, אני חושב בגלגול אחר, את היית בת של רב, חסודה והענוגה, וחיזרנו אחרייך, אני ושני התאומים, עזריאל וגבריאל. אני אומרת, מה קרה בסוף? התחתנתי עם עזריאל. אתם עבדתם. אתם עליי. מרפררים שם לסרטים אחרים שהם השתתפו בהם. בקיצור, יש לנו המון הפתעות, לא נספר, לא נעשה לכם ספוילר. נכון, יש איזה מחווה לגשש החיוור בסוף ההופעה. שמעתי שבסוף ההופעה ההצגה... מחרוזת מהשירים שלהם. אלו שירים שלהם. הקהל שם נמס, אתה רואה את הקהל שם... תן לשים את הראש. לא יודע את נפשו. תן לשים את הראש. בוא נשאיר את זה הקפלה קטנה. כלב נובח. פוחד לישון, חצי ירח, פורץ לשון. איזה שיר. אף אחד לא קם. תקשיב, הקהל יוצא כולו, אתה רואה את האנשים? אבל אתה אומר אף אחד לא קם. אף אחד לא קם. אנחנו מאוד מאוד
סוחט נשמח ממני כל להגיע ההצגה. להצגה, מאוד מאוד נשמח. רגע, זה האגף שרוצה כרטיסים בחינם. אנחנו מוכנים לשלם כסף. אני מוכן לשלם. זה ההבדל בינינו. אני הולך... קובי עוד וטילטל משהו. משלמים עליי ועליר. אני אגיד לכם הנה, עוד שלחה לי משהו, הודעה. גם אנשים שלא מכירים את הסרט ולא גדלו עליו, חבר'ה צעירים, כן. באים וצוחקים ונהנים, כי זה חומר שלא נס ליחו, באמת. לא, יש דברים שלא מחזיקים מעמד, והדבר הזה הוא כבר 50 שנה. נכון. וזה מצחיק וזה חי וזה כן. אקטואלי, כאילו זה נוצר היום כמעט. אפרופו אקטואליה, אני שואל אותך, טוביה, איך אתה מצליח להישאר כוכב ילדים אקטואלי כל כך הרבה שנים? כי ילדות כאלה גדלו על זה סבא טוביה. סבא טוביה. כן? מאוד. יש גם שיר. גם פים פעם פה. תשמע, אני קריירה של 62 שנה. וואו, תהיה בריא. התחלתי בלהקת הנחל ב-1963, יוסי בנאי עשה לי את האודישן וקיבל אותי. אגב, אף אחד לא רצה לקבל אותי שם חוץ מיוסי, הוא אמר, אותי הוא מצחיק. וקיבל אותי ללהקה. אז לא היה לך קשר למשפחת בנאי. מה? כמו שאומרים שמי שמגיע ללהקות צבאיות יש לו קשר למשפחת בנאי. לא היה לך קשר למשפחת בנאי. לא, היה לי, מי שעשה לי פרוטקציה זה יואב צפיר, הבן שלי. לא, עכשיו יש שושלת של צפירים, באמת. הנכדה שלי... שלך מחכבת על כל במה אפשרית, מה זה? שנה שלישית גם ביורם לוינשטיין. מדהימה. קובי, מה אתה מדבר? היה הוא צפיר. כוכב טיקטוק. הוא עושה כן, נכון. טיקטוק עם הנכדה שלו. על מה אתה מדבר? כוכב בזכותה. טיקטוק. בזכותה. תשמע, אתה תאחל לילדה שלך להמשיך בתחום הזה הנוראי שאנחנו עוסקים בו? קודם כל, כן, אני חושב שזה התחום הכי יפה בעולם שיש, הלוואי והיא תרצה. כרגע אין איזה נטייה, יש לי 3 ילדים לא יודע. אין איזה... תשמע, הצמד הזה שיושב פה מימיני, אני משתמש בהם כדור הטיקטוק, הם גדלו עליך ועל גור ואוח, אתה יודע. אתם אומרים סבא טוביה, אני רואה גור ואוח. ואתם משתפים פעולה עכשיו על הבמה בציקי. וואו, כן, אודי ואני וטל לוי, הקומיקאית האדירה, בציקי, שזה המופע שאנחנו שם נותנים כאילו דרור לכל הטירוף שלנו. מי שמגדל על גור ואוח מכיר את ההומור, ברור. את ההומור המטורף הזה, זה עדיין כל היום. אנחנו רצים בצוותא, אנחנו רצים מזה כבר 5 שנים, זה נהיה קל, כאילו חודשים מראש. זה מין אספת הורים כזה שהקהל הוא ההורים בה, נכון? נכון, אנחנו צוות של גן ילדים, של פעוטון, שעושה ערב הרשמה לגן, להורים. הקהל הוא בתפקיד ההורים, ואנחנו פשוט פורסים את האג'נדה של הגן, ומרגע לרגע זה מתחיל מדורדר, ומרגע לרגע זה רק מתדרדר עוד יותר. טובי, אני חייב לשאול, יש חלום שלא הגשמת אותו? חודשיים לפני 80, כמו שאתה אומר? טלי ישב פה מקודם, שמעתי שהוא רוצה להיות בעוד סדרות, כן? אני גמרתי סדרה של כמעט 12-13 שנה, סברים הרנן. וואו, איך היא... אבל אני מחכה לסדרה איך הבאה. אמא שלי מכורה לזה, עד היום היא ממשיכה לראות את כל הפרקים בחזרה. אני גם. זאת אומרת, יש לך עוד כוח לעוד סדרה של 12 שנים. כן, אני רק מתחיל עכשיו, אמרתי לך. תקשיב, ב-31 אתה צריך דצמבר. לראות את הבן אדם הזה. אנחנו נוסעים, אתה יודע, כמעט כל ערב ברחבי הארץ. איזה אלוף. זה לא פשוט. נכון. אתה צריך לראות אותו, הוא באמת כאילו, האנרגיה זה כיף, שלו היא ללמוד יותר ממך. גדולה לומד ממנו? משל צוות השחקנים. מה זה לומד ממנו? אני כן? מלקק מה הכי שפתיי. למדת? מה הכי כאילו. למדת? מה הכי למדתי? כן. שברגע שהוא עולה על הבמה, נדלק לו איזה משהו, ואתה רואה מין הילה כזאת של כוכבות מהבן אדם הזה, ואין ספק שהוא מקבל את הפידבק הזה גם מהקהל. והקהל יוצא מגדרו, מה זה מקבל? את לא תיתן לנו איזה ברכה. הקהל... כן, גם ניצה מקבלת סטנדיג אוביישן, סוג של, ושתי הכניסות שלנו חזקות מאוד. היא בהתחלת ההצגה, אני קצת אחר כך. תקשיב, הוא לא יכול להשלים את הטקסטים שלו, כי הקהל רק מוחא כפיים, כאילו, על כל שתי טוביה. מילים. זה... ברכה לדוח הימים מראש הממשלה, אפשר? אז רגע, לפני כן, אני רק רוצה לספר שבנוסף לכל הרמיזות שאנחנו מרמזים על סרטים אחרים שעשינו, אני וניצה, פתאום יוצא ממני גם כן, היא שואלת אותי, אתה השתגעת לגמרי? אמרתי, התשובה היא חד משמעית. כן ולא. ישר שמיר נכנס ואומר לו, שמעון, אולי תפסיק לקשקש. או שזה כן, או שזה לא. ואני אומר, אני גרסת ה-AI של עצמי. בקיצור, קהל על כל החלפת דמות כזאת, עכשיו, אצלי זה נורא לגיטימי, כי ברחתי בבית משוגעים. אני על מה שנקרא, על סמים קשים. זה נשמע נהדר, ואנחנו נשמח לראות אתכם על הבמות. רק נגיד שההפקה היא של מעיין צלנר הפקות. המון בהצלחה. תודה שבאתם אלינו. כבוד.